היי רופיז, בקטת, אה? אנחנו היום הולכים לחפש בערך 11 פרות שנשארו פה בחלקה שהיא גדולה וגם יש לה אזורים סבוכים, והפרות האלו הן ככה מהפרות המורדות של העדר. אנחנו צריכים לרכז אותן, להביא אותן ולצרף אותן לקבוצה הגדולה. חיות משוגעות, חלק מהפרות פה לא היו במכלאה בטח כבר איזה שנתיים, כי פשוט אי אפשר לתפוס אותן, הן כל הזמן בורחות, קופצות על גדרות, כאילו, הן תמיד, תמיד מבריזות לנו. Can you get a new hat? No. Not yet. עוד פעם אתה משאיר את הדלת פתוחה? לא סיימנו. למדתי מזוזו. אנחנו הולכים מפה, עוברים את הכביש לחלקה של המחצבה. בחלקה הזאת אנחנו פשוט בנחת מתחילים לחפש את ה-11 פרות האלו ועולים כל הדרך למכלאה. הופ! קדימה רופיז! Now I'm gonna smack him in the butt! זה הרבה יותר כיף, אבל זה עושה לך את הטוסיק שחור. אחר כך חושבים שעשית קאקי במכנסיים. אולי תרכב ככה כל היום. אין עליו. טון, מייט. יש שם עשירים. אנחנו בידי שחם לי בצורה לא ברורה לעונה. למד לעלות על סוס. טוב, הזיהות. Backing up. זה העגל שאני מחפשת. ימים אחרונים למדבר הזה. תכף הכל פה יהיה ירוק. רבי, זה הכובע הקבוע שלך או שהחלפת? כן, הוא חדש. חדש, נכון? אבל פתאום עדיין יש כובע מכוער. מה לעשות? הוא לא יכול לשים כובע חדש ולהרגיש בנוח. הוא חייב שזה יהיה עם איזה חתיכת חרה וקצת שמן וקצת גריז. זה ככה. מה זה אומר על החיים שלו? שואף חטאת באף. מורח על הכובע. הנה, עכשיו אנחנו עושים את המעבר של הכביש. Are we clear? We're clear. Hi. We're clear around here. Let's go. Oh, hold up. Hey, injured. בואי, בואי. Hold up, man. בואי, פאפה, בואי. Oh, look, intern's opening the gate again. איך זה קורה? אהבתי איך שחיכית אותי ב... יאללה בנות! טוב, פה עם פרות. יש פה את הפרה של השכן, שזה היא, הבת שלה, וכבר הנכד שלה. אני יודעת, אני יודעת. שלוש דורות, אנחנו לא מצליחים לתפוס אותה. מתים לתפוס אותה, להחזיר אותה לשכן. פשוט משוגעת לגמרי, זה כמו לנסות לתפוס חזיר בר. היי, דוגו! He's a real boss around here. You are Rafi. Nah, I don't know. Since the GoPro arrived, you are the boss. אני ותום, אני באמת אומרת, אנשים יכולים ללמוד מאיתנו איך זה להיות מנהלים משותפים. שיש את המנהל הראשי, אבל יש את המנהל המשני, והם כל הזמן מתחלפים בהגדרות. אני רק רוצה לזרוק לסות. אני יודעת את זה. כי הוא לא עושה שום דבר אחר. תגיד, ככה הוא תפס אותך גם עם הלסרה? כמעט, תום? טוב, יש לו מים מים. סתם. וואו. סייה. יאללה, ניפגש. תשמרו עליהם בשמאל. עכשיו אני הולכת כל הדרך למטה. עוברת פה כמה מעברים. ייהה. הנה, הבנים מצאו את הפרות. הנה, אני שומעת אותם צועקים למעלה. אני אהיה פה במוכנות. וואי, וואי, וואי! You're going up, girl. Yeah, yeah, yeah. קדימה. לכי לחברות שלך. Wait, wait, wait. הנה, היא בכיוון, תפסה.
ירדו מלא פרות, טוב! אין, רפי, אתה... הלאקי צ'ארם! כל הולך חלק כשאתה פה! כמו שאתם רואים, הייתה פה פעם מחצבה. זה אולי השטח הכי מופר שיש לנו. כשאני אומר מופר, הכוונה היא ש... פשוט שטח שבעבר היה מדהים. ואז אנשים שחשבו ש... אפשר יהיה למצוא פה שיש, קיבלו היתר מיוחד לחצוב. כל מה שאתם רואים פה לפנינו זה לבנון. אנחנו בבקר מלכיה רואים את העדר שלנו על שטח שהוא כ-15,000 דונם. רוב השטחים שלנו, רוב החלקות שלנו הן צמודות לגבול עם לבנון. חלקות שהן צמודות גדר, זאת אומרת צד אחד שלהם פוגש את הגבול עם לבנון. אין עם זה בעיה, לרוב זה בסדר. סך הכל אנחנו ביחסים טובים איתם, משתדלים. מרחוק. הנה כמה פרות שלנו, יש עוד כמה בדרך. הן פשוט לא רוצות להגיע למכלאה, הן יעשו הכל כדי להבריז לנו, אבל אנחנו פה על המשמר. צריך לבדוק אם הן בהיריון, צריך לתת להן טיפול נגד קרציות. הוי! הוי! על הבנות! על הבנות! 1, 2, 3, 4, 5, 6 זה לא כולם. זהו, הכל הלך. יש מצב שהצלתי את המצב! כן, הייתי ממליצה שבאיזשהו שלב שהם עולות תתקדם ממש בכיוון המשרד, כי אז פצין הבריזה על המכלאה, על השאר, ירדה למטה. סבבה. שפרות עומדות ומסתכלות עליך, זה לא טוב. עם כמה פרות אתם הולכים? יש שלוש עולות ועוד אחת שבת עם מלמטה באחור. אחת בעיות, זה הכל. שלוש עולות ואחת מאחור. אוקיי, זה הקטע האחרון לפני המכלאה. הנה המכלאה שם. זה עכשיו הזמן הכי קריטי, ותמיד תמיד בדיוק מתקשרים אליי בזמן הזה. היא יכול להיות תנסה להבריז הוויסקי הזאת. היא מתחילה להגביר קצב לקראת המכלאה. חושבת על המהלך. איך היא נמנעת? סך הכל רוצים לעשות לה בדיקת הריון, לטפל בה נגד קרציות, אבל יש פרות שפשוט לא רוצות להיכנס למכלאה. מכלאה זה בעצם המקום שבו אנחנו יכולים לטפל בחיות האלה. היי! בום! בוא הנה!
היי! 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 יאללה! היי! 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 טוב, השתי צעירות נכנסו, השתי בוגרות הבריזו לי פה. אני אראה מה אני יכול לעשות. So what happened, man? It looked like we were getting them all there and then they just all disappeared. הכל נדפק לנו בגדול. הם פורות פשוט יודעות שהן לא רוצות להגיע לשם. אין סיבה. בגדול אנחנו, העדר שאנחנו מגדלים, הוא עדר עם טמפרמנט מאוד מאוד רגוע, מאוד פורות מאוד שקטות. אבל נשארו עוד כמה מהקו דם הישן של העדר שהיה פה, שזה פרות פסיכיות, פשוט פרות מסוגעות. זה עוד השריד האחרון שלהם, פרות נורא מבוגרות, שאנחנו לא הצלחנו לתפוס אותם היום. אבל אנחנו לא נוותר. Wait, so let's talk about your shirt for a second. There is something amazing happening in Kibbutz Malkia. You know what's a kibbutz? Kibbutz is sharing, caring, loving, and living together. So in my kibbutz, what they did, they opened a thing they call the butke. What is the butke? Everyone can give his clothes, and then we make them all nice, and they can go there and get clothes for free. It's like a goodwill. So I have a butke fashion, what I say. You have a little fashion going on here today. And I keep taking, giving, taking, giving, giving, taking. I think you take more than you give with those things.